שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בשחזור. שחזור מתבצע על קבצי גיבוי אשר נוצרו בתהליך הגיבוי. תהליך הגיבוי מתואר בסרטון נוסף. אני מקליק על שחזור. שימו לב, אלו הם מספר גיבויים. חלק מהם גיבויים אוטומטיים אשר המערכת יצרה בצורה עצמאית כל ערב. קיים כאן גם גיבוי ידני אשר יצרתי בסרטון הדרכה נפרד. זהו למעשה התוצר של תהליך הגיבוי. אני בוחר בשחזור. האם אני רוצה להמשיך? כן. מוצג לי מידע לגבי הגיבוי, אלה פעילויות ומשאבים, היכן היו כלולים נתונים של משתמשים ביחד עם הגיבוי. מידע נוסף קצר, אני ממשיך. שימו לב, הגענו לעמוד חשוב מאוד. שדה ראשון, אפשרות ראשונה, האם לשחזר לקורס קיים, לקורס זה שאני כרגע נמצא בו, ולמחוק אותו. כלומר, למחוק את כל התוכן של הקורס שבו אני נמצא ולהעלות אליו את התכנים, הפעילויות, המשאבים והנתונים של המשתמשים מתוך הגיבוי במקום הקורס הנוכחי. שימו לב, זהירות. רק אם אתם ממש ממש צריכים. אפשרות שנייה, קורס קיים, אבל הפעם זה הוספת מידע. לא יימחק המידע הנוכחי, אלא יתווסף אליו המידע שקיים בקורס. התווספו פעילויות, משאבים, משתמשים. פחות מסוכן, גם בהתאם לצרכים. והאפשרות הבטוחה ביותר תמיד היא קורס חדש, היא למעשה גם אפשרות ברירת המחדל. קורס חדש, למעשה השחזור יתבצע לתוך קורס שיפתח, ייפתח כקורס ריק, ואז יתווספו אליו כל הפעילויות, משאבים ומשתמשים שנבחר בשלב שאני מיד מגיע אליו. את הקורס אפשר לייצר בתוך קטגוריה מסוימת, לתת לו שם קצר ושם ארוך, חדש. אם לא ניתן שום שם וקיים במערכת קורס כזה, השם ישתנה. לדוגמה, נקבל שם חדש, הדגמת מודל 1 או הדגמת מודל 2. באופן דומה גם השם הארוך ישתנה, רכיבי מודל חדשים 1, 2, 3 וכן הלאה, ככל שנשחזר יותר ויותר קורסים בעלי אותו שם. שימו לב, כעת יש לכם את האפשרות לבחור מה ישוחזר לקורס, אלה פעילויות, אלו משאבים, אם נתוני משתמשים או לא. כמובן אפשר להסיר את הבחירה מהכל ולבחור, אני מעוניין לשחזר רק בסיסי נתונים עם נתוני המשתמשים שלהם. אני משאיר את המצב כברירת מחדל, אני רוצה לשחזר את כל הנתונים. כעת אני בוחר אם לשחזר את המשתמשים, את הקבוצות כפי שהיו, עם הקבצים של המשתמשים, הקבצים של הקורס, כן, אלו הקבצים שהמרצה העלה למחסן הקבצים של הקורס, קבצים אשר בדרך כלל משולבים בפעילויות, וקבצי אתר אלה קבצים שנמצאים במקום ציבורי אחר במערכת מודל, ומדי פעם משולבים בפעילויות ומשאבים בקורס המסוים. כמובן, הייתי רוצה שמרצים מהקורס המקורי יהיו גם מרצים בקורס החדש, ובאופן דומה סטודנטים מהשחזור, מהגיבוי, שהיו בקורס המקורי, יופיעו כסטודנטים בקורס החדש. המשך. כעת אני עומד להתחיל את תהליך השחזור. קליק על הכפתור והתהליך מתחיל. התהליך יכול לקחת מספר דקות, תלוי בגודל הקורס ובעומס שהמערכת כרגע נמצאת בו. שימו לב, שחזור מתבצע די במהירות. שחזור הושלם בהצלחה. קליק על הכפתור המשך. אנחנו נמצאים בקורס חדש שהוא זהה לקורס המקורי. שימו לב, השם שלו קצת שונה. למעשה זה הדבר היחידי ששונה בקורס. הדגמת מודל 1, גם השם
המלא השתנה קצת, מעבר לכך, אותם פעילויות, אותם משאבים, אותם סטודנטים רשומים באותם תפקידים, המרצה רשום כמרצה. זה היה תהליך השחזור. אני מזכיר לכם, אפשר תמיד לשחזר חלקים מקורס, ולא את כל הקורס. ניתן לשחזר קורסים ממערכת מודל אחת, של מוסד אחד, למערכת מודל אחרת, במוסד אחר. שימו לב שכל הפעילויות המיוחדות, למשל הבלוג המסוים הזה, שהוא אינו בלוג שמגיע עם מערכת מודל רגילה, פשוטה, קיים גם במערכת אליה אנחנו משחזרים את הקורס. במידה ולא, מנהל או מנהלת המערכת יצטרכו להתקין את הבלוג כדי שנוכל לשחזר בצורה תקינה את הקורס. בברכה ובהצלחה לכולם.